האמת היא שאין לי הרבה סיפורים. יש לי קצת יותר פרות, אולי אפילו קצת יותר מדי. אבל סיפורים, אין לי כל כך חוש. אני אספר משהו שסיפרתי היום. יש לנו משהו במשפחה, איזה וואטסאפ כזה פנימי, אני כל יום מדבר איזה 10 דקות, רבע שעה, על הראשון שני, על הפרשה. אז היום שדיברו על על הכבשים של יעקב, על המקלות וכולי, אז סיפרתי בתוך הדברים, סיפור ששמעתי, אני חושב, מ-ETL, אולי אתם מכירים אותו, על על איזה ניגון מקודש מאוד, שהיה נהוג אצל אבו צ'אצ'ר, כן, הדת קדושים, עזר מקודש של אברהם, שהיה גר בבוצ'אץ', היה שם ניגון מיוחד שהיו שרים אותו רק ביום כיפור, בנעילה, אם אני לא טועה. בסדר, אז פעם בא חסיד אחד שלו הזדמן לריז'ין, והוא שמע את הניגון הזה, ששרים אותו ככה חופשי, כל השנה, בלי התרגשות. אז הוא חזר לרבו ואמר לו, מה זה? הוא אמר לו, מה אני יכול לעשות? אני אגיד לך את האמת. הניגון הזה זה ניגון של יעקב אבינו. והיה שר אותו כשהוא ראה את הצון. כן? אני הייתי כבש. היה לו 60 ריבו כבשים, כנגד 60 ריבו. אני הייתי כבש ושמעתי את הניגון מיעקב אבינו. אבל הוא, אוריג'ינר, הוא יעקב אבינו בעצמו. אז לא פלא שהוא לא מתרגש מהניגון. עד כאן הסיפור. אני רואה שיש לנו לחץ חברתי, לחץ מתון, אבל ברור שאולי בעזרת השם שבוע הבא תתוועד איתנו רב אוידד ברבע ל-11, 22:45, ונשוחח איתך, נשמע כמובן קצת סיפורים והרבה תורה בעזרת השם. תחדש לנו פרשת שבוע. אני אגב... אם יהיה לי מה לספר, אבל בכל זאת אני אגיד לכם איזה דבר תורה מפרשת השבוע, כן. שעוד לא קראנו, שאני משום מה עוד לא ראיתי את זה בשום ספר, אבל זה נראה לי די מתבקש, על הסיפור הזה של הסימנים, שרחל מסרה ללאה, תמיד היה לי קשה, יפה מאוד, גמילות חסד, את רוצה לגמול חסד, אבל לא מועלים באמון, נתנו לך סימן, ואתה מוסר את זה למישהו אחר, זה לא עובד כך. אתה יכול לעשות חסד, אבל אתה לא יכול למעול באמון. כן? שאלה אחת. שאלה שנייה, ידוע שסימנים, לאו דאורייתא, סימנים הרבה פחות תביעות עין. בין שני אוהבים, סימנים זה שום דבר. תביעות עין זה הרבה הרבה יותר מאשר סימנים. אז מה, איך זה קרה שהסימנים כאן... עלו את פעולתם, כשמדובר על להחליף את, את רחל אהובתו בלאה. אז אמרתי ככה, ידוע שאומרים את זה גם בשם רבי מאפטה, לא ראיתי בפנים, אבל אצל הליטווקס בשם בית הלוי, מה קרה שם שיצחק אומר, הכל כל יעקב, והידיים ידי עשיו ולא הכירו. אם יש בעיה, אז תקים ועדת חקירה ותברר את העניין, אם זה יעקב או עשיו, מה זה צריך להיות. התשובה פשוטה, שיצחק מכיר טוב טוב את יעקב, מכיר טוב את עשיו, אף אחד לא יכול לרמות אותו. השאלה, מי בחור? זאת אומרת, מה זה בחור? בחור זה אחד שמכיל את שני הצדדים. מי יש לו סיכוי טוב להכיל את זולתו? כן? מי הוא בלבד? בחור הוא נוטל פי שניים, בכל משפחה יש שני סוגים, שני צדדים, אם יש שם 10 ילדים או 2, ואחד מהם הבחור אמור, כהמשך לאבא, להכיל את שני הצדדים. אז עכשיו תגידו אתם, מה הסיכוי היותר טוב? שמישהו, איש מעשה, צייד, יום אחד יתפוס את עצמו ויהיה, יגלה... רוחניות, אני לא אוהב את המילה כל כך, כן, יגלה פתאום ויהפוך לו לב אחר, או להפך. הישיב הבוחר, פתאום יום בהיר אחד יהיה צייק, מפורסם, באיש מעשה, מה אתם אומרים? מן הסתם, דווקא לישיב הבוחר יש סיכוי יותר טוב, כי הוא קיבל תשתית חזקה רוחנית,
כן, אבל מבחינת זה... זמן, מבחינת זמן, מה לוקח יותר זמן? לא, בוודאי שהפוך, אבל... אנחנו מדברים על עכשיו, לא ידעתי יום מותי, זה דחוף. זה צריך אם זה דחוף. להיות. אני אומר, נגיד במחשב, יש את המוח האלקטרוני, הוא מהיר, בהירות האור, יש את המדפסות בשטח, למדפסות לוקח זמן. לכבוד, אתה רוחני, יש לך את התשתית, כפי שאמרת, אבל לא ביום אחד נהיה משמעשה. המציאות היא מדי מסובכת, וצריך להיכנס עמוק עמוק וללמוד איך זה עובד, וכו' וכו', להיות צייד. כן? לא עובד. אבל מצד שני, בן אדם ראינו בחיינו שאדם יכול לתפוס את עצמו. ובשעת אחדה, ברגע אחדה, תופס אותו. מובן, עד שהוא נהיה חרדים עם כל הסממנים, זה, אבל לא על זה מדובר. מדובר על, הוא פתאום נכנס בו, עזיק. זה לא דבר שצריך לקחת זמן. אז ישחק מבין, אז ישחק אומר לעשיו, חבר'ה מן, אני מכיר אותך, כן? בוא נראה שאתה יודע להיות גם יעקב, אני אברך אותך, תהיה בחור. כן? אז הנה מופיע לפניו אחד כזה, שהוא, כפי שדיברנו, והבית הלוי אומר שהוא אמר לו, אל תשמע בקול, את הקול שלי, כן? כל אחד מזייף את הקול, הדבר הראשון שמזייפים זה הקול. משש אותי, בחיצוניות, אבל בפנימיות, הוא אומר לו, אני רוצה לשמוע בקולך שקרה לך משהו, ופתאום נהיית פתוח לשמיים, כן? ואתה לא רק קיסב, אלא אתה גם יעקב. אחד כזה שהקול שלו קול יעקב הידיים ידי עשיו, זה מה שיצחק מצפה לקבל ולברך, והוא היה בטוח שזה עשיו. אבל מתברר שקרה לא יאומן. מי שיש לו קול יעקב ידי עשיו זה דווקא יעקב. מה קרה? הצייד הראשון שיעקב עשה זה היה כשהוא היה בצד את הבכורה בגיל 15. כן? אז אברהם מת, עשיו אמר, גם מידת הדין, גם הזקן הזה, אי אפשי לא באברהם ולא באלוקיו. כן? הוא בא מן השדה והוא עייף עם כל העבירות שהוא עשה, הוא עייף. למעשה, ברגע שאתה כופר באלוקי אברהם, ברוחניות, אז גם הגשמיות היא חסרת תוחלת והוא נהיה עייף. כמובן הוא המשיך לשמור על הפוזה, על הצייד המוצלח, וכו' וכו'. יעקב ממשיך לשבת בישיבה, באוהל, כן? אבל יעקב מבין שהוא יצטרך, אם עשיו, לא רק שהוא לא כופר באלוקי אברהם, אלא הוא גם בעצם עייף מהעולם הזה שלו, ואני חייב להיות גם עשיו. אני חייב לקחת את הבכורה, אני כבר לא יכול לסמוך עליו. אז הוא צד, לא סתם צד, כתוב היה זה את יעקב נזיד, וכולם יודעים שלבשל, זה לא רק לבשל, הוא בישל עליו, הוא בישל את האירוע הזה, כמו שכתוב, וכי יזיד איש על רעהו להורגו בעורמה. כן? הוא בישל, בקיצור, הוא עשה את זה, הוא הצליח בציד הראשון שלו, הוא צד את הבכורה. באותו יום ואילך, עשיו ממשיך להיות עם הפוזה של עשיו, אבל מתעייף והולך. אלו יעקב ממשיך להיות ישיב בבוחר, אבל הוא כבר מתחיל לקרוא עיתונים. מתחיל להתעניין במה שקורה בשטח, אף אחד לא יודע, אבל הוא משתלם לאט לאט, עברו מאז 48 שנים, ועכשיו הוא כבר בני 63. לכאורה הם אותו דבר, אבל כאן התפוצץ העסק. התברר שעשיו לא הצליח גם בציד שלו. ויעקב עם הצבים הכי חזקים, הוא נכנס לאבא שלו, משחק אותה, ומצליח, הוא צד את הברכות, והוא זה שיש לו... הידיים ידי כל יעקב, אבל נוכי עשיו בחוריך, אני העשיו האמיתי. מה שאתה מחפש בעשיו זה אני. עשיו הוא גם לא עשיו, לא רק שהוא לא יעקב. כן? שאין לו כל יעקב, הוא גם עשיו הוא כבר לא, אי אפשר לסמוך עליו בענייני עולם הזה. מצד שני, עליי אתה כן יכול לסמוך, אני העשיו האמיתי. כן? אז יצחק אומר, ריכטיק, נכון? אני רואה שזה נכון, וגם ברוך יהיה. יפה. אחר כך שהוא שולח אותו לחרן, נכון? זה, כן, לקחת לו משם אישה. איזה אישה הוא צריך לקחת? הוא הרי גם יעקב וגם עשיו. לך תדע מה הוא יותר.
האם הוא יקר יעקב, זה הבסיס, הבסיס שלו, כמו שאומרים, הוא גם קצת עשיו, או שלהפך, הוא צד ממנו את הבכורה. עשיו היה צריך להיות הבכור, אז החלק העשיו שבתוכו הוא יותר חזק, יותר עיקר מאשר החלק יעקב. כן? הוא לא יודע, הוא שוכב ועולים ויורדים בו, בתוך יעקב עולים ויורדים המלאכים, היצר טוב והיצר הרע, גם השמיים וגם הארץ עולים ויורדים בו, ידוע שיעקב בגימטריה מלאך מלאך, בתוך כל אדם, ובטח ביעקב יש מתרוצצים מלאכים, אחד אומר לו, תעלה, כן, תהיה רוחני, תהיה, שוב, רע זה לא רע, זה רע זה מלרע, כן, יורדים, הוא לא יודע מה הוא יותר, עד שהקדוש ברוך הוא מתגלה, אגב, והנה סולם ארצה, הכי טוב לפרש, והינו, והנה הוא, חלם שהוא הסולם, ובתוכו עולים ויורדים מלאכים, השם ניצב עליו ואמר לו, הכל בסדר, הכל יתחבר לך וזה יהיה בסדר. בסדר, הוא הולך לשם, אבל ללבן שתי בנות, הגדולה לגדול והקטנה לקטן, כך כולם אומרים, היא מתאימה לעשיו וכו' לאה, ורחל מתאימה לו. כן? אז מה צריך לעשות? אז יעקב כמובן מתאהב ברחל, היא המתאימה ליעקב, כן? אבל מה עם החלק עשיו שבו? מה עם החלק עשיו שבו? לכאורה הוא צריך לקחת את שתיהם, אבל לא, אולי באמת לאה שייכת לעשיו. רחל, היא תהיה גם לאה. כמו שאני הצלחתי להיות גם יעקב, וגם עשיו, סליחה, אז גם רחל, שהיא יעקב, היא לחלקי, היא יכולה גם להיות לאה. היא יכולה להיות גם לאה, כן? על זה הם מדברים בכל הפגישות שלהם, בדיוק על זה הם מדברים, כן? ובאמת האמת שרחל יכולה להיות גם לאה, יכולה לשחק גם לאה. אבל היא אומרת לעצמה, רגע, אם הוא רוצה גם את לאה, למה שלא ייקח את לאה? הוא רוצה לקחת את לאה, אני מכירה את לאה, ואני יודע שלאה סנועים מעשה עשיו בעיניה, היא בסדר גמור. הוא רוצה שאני אהיה גם לאה? ניתן לו את לאה. אז היא מגלה ללאה, והיא אומרת לו, היא אומרת לה, תשחקי את עצמך, אל תשני את הקול שלך, תנהגי בדיוק כמו שאת לאה, כי זה בדיוק מה שהוא רוצה שאני אהיה בלילה, בעלמא דאידקסיא, הוא רוצה שאני אהיה גם לאה, בסדר, הוא יקבל את לאה. אז באמת הכל היה בסדר, אגב, חזל אומרים שכל השכנים אמרו, הלאה, הלאה, רצו לרמוז לו שהיא לאה, לא נרמז, כן? זה בדיוק מה שהוא רצה, דיברנו שהיא תהיה לאה. הייתה לאה, זה אלו הסימנים, תתנהגי כמו אלה, וכן, ויקח את לאה ביתו בלילה, הכל היה בסדר, בדיוק משהו מצפה, אין, מרחל, מעשיו, עולם המעשה שדומה ללילה, וכו' וכו'. היא בבוקר, והנה היא לאה. רגע, המשחק נגמר, דיברנו שתהיה לאה בלילה, בבוקר את צריכה להיות רחל, מה קרה? זאת אומרת, לא, לא, אני באמת לאה. ואם אתה בעל נפש, אז תיקח את שתינו. אז יעקב אומר, היא צודקת. כן? וזה מה שבנו שתיהם את בית ישראל. איך אני מסביר את הסיפור של הסימנים? עד כאן. מה אתם אומרים על זה? זה יפה, כי זה מראה איך בפוטנציאל של כל אחד יכול להיות גם את ההפוך שלו. עכשיו, אם הוא יודע להשתמש בזה לקדושה. אבל אתה בכל הציור הזה שציירת, בעצם דילגת על החלק של רבקה בתוך הסיפור, והשאלה אם יעקב היה מוציא את העשיו שמתוכו, גם בלי התיווך של אמא שלו, שגדלה בבית של רמאים. זאת אומרת, האם היה נכון פה לייחס את הכל לפוטנציאל של העשיו שהיה קיים ביעקב, בלי קשר לתיווך של רבקה? אנחנו מדברים בארכיטיפים, אילולי שיעקב והסיפור של התורה, לך תדע מה היה, הסיפור הזה הוא הבסיס, מכאן אנחנו לומדים את מבני היסוד, מכאן אנחנו יודעים שיעקב יכול להיות עשיו, אגב, זה באמת היחס האמיתי, כשאני גם יעקב וגם עשיו, אז אמרנו, עשיו הוא הבכור, אז בעצם בתוך עשיו יש את שני החלקים, כשלקחתי את עשיו, לקחתי תוספת מרובה על העיקר, נכון? אז מה אני יותר? אני יותר יעקב או יותר עשיו? התשובה היא שאני בעצם אותו דבר. באיזה מובן אני אותו דבר? מבחינת הרצון שלי והחשק שלי, אני רוצה להיות יעקב. אבל מבחינת המציאות,
אני הרבה יותר עיסה בשטח. רוב החיים שלי הם דברים מעשיים, פשוטים, בשטח וזה, מבחינת הכמות. אז אולי שאני יותר עיסה, אבל אני לא אוהב את זה, אני לא, אני מעדיף. הייתי לא להזדקק להיות עיסה, והייתי רוצה להיות רק יעקב. אז זה בדיוק מה שאתה צריך. צריך שיהיה לך תמיד תנה מבוקשת או... ומצד אחד להתמודד בפועל ברצינות עם המצב הקיים, עם ריבוי התופעות. אגב, השפת אמת אומר משהו נכון, כן, כתוב השם מסיני בא, הקדוש ברוך הוא הציע את התורה לבני עשיו, כן, דרך מסעיר למו, כן, היה צריך לא לכתוב השם בסעיר לסעיר, מסעיר בעלי ישראל. מה היה אם בני עשיו היו מקבלים את התורה? אז אנחנו לא היינו מקבלים את התורה. מה זה צריך להיות? אז הוא אומר, כן, תורה יש פנימיות ורוחניות, קבלה, ויש דרגות הכי גבוהות רוחניות. עם ישראל מצד עצמו היה צריך לקבל רק את הפנימיות, את המצוות, את החלק המעשי של התורה, להשאיר לעשיו. איך היה צריך להיות? רק כיוון שעשיו לא רצה, אז מי, בסעיר לא רצו. זה בא לישראל גם החלק הזה. חלק המצוות המעשיות, שאנחנו פתוחים כל ימינו להתעסק איתם בכמות, כולי, זה בעצם החלק של עשיו. אנחנו עושים את זה בתור, במקום עשיו. לעתיד לבוא, גם הוא באמת יהיה העיקר במעשים. יש תיקון לעשיו. אבל כרגע אנחנו צריכים לעשות את עשיו, את עולם המעשה, כן? גם אם זה לא שלנו, אבל אנחנו מצידנו רוצים להיות, לעסוק כל הזמן במושכלות אלוקיות, וכולי וכולי, וחסידות, וקבלה, וזהו, זה מה שמתאים לנו. ככה הוא מסביר. זה בעצם מתקשר עם מה שקרה לדור המדבר, שבעצם הייתה להם איזושהי התאבות, להמשיך להיות במדבר ולא להיכנס לארץ ישראל. נכון, נכון. לימוד זכות בעצם על אולי על חטא המרגלים. נכון מאוד, זה נכון מאוד. יש תמיד את הניסיון הזה, את הבריחה הזאת, שאני רוצה לברוח אל המושכלות בלבד, ולפתור את עצמי בעולם המעשה, ואצל כל אחד החלוקה היא שונה. אבל באופן כללי צריך להיות שהחלק של יעקב לעתיד לבוא, הוא יהיה פעם בסופו של דבר, אז בואו לכם, יקריכם וקורמיכם, הם יעשו לנו גם את המצוות. זה אחד מהפירושים האפשריים למצוות בתהילות לעתיד לבוא. לא שהם יהיו בתהילות, רק הגויים יעשו אותם. יעקב בעצמו אומר שתנהל על איתי. עלה לאיתי, כן. לוקח את הזמן. כן, אני מצידי, אבל בינתיים אתה צריך להיות גם וגם. תבחור, תיקח אחריות, גם על החלק המקורי שלך, גם על הזה. רוב הבנים שלך הם מבני לאה, כן, והיא בפועל בעולם, במציאות היא איתך. אבל כשרחל היא בדרך, רחל היא עדיין בדרך, כמו שכתוב, היא נקברה בדרך, היא עוד, בדרך. לא הגיעה, עוד לא הגיעה לסוף הדרך. שתי הערות להעיר, קודם כל הסיפור של רחל ולאה, אז קודם כל ממות עולם לא היה דבר כזה. שאדם הולך להתחתן עם מישהי, ומביאים מישהי אחרת. לא יודע אם מישהו שמע פעם סיפור כזה, זה דבר שלא לא יכול להיות בכלל, לא היה דבר כזה. ודבר שני, זה דבר ראשון שלא... ודבר שני, איך הוא לא זיהה במשך... מה, הם היו בהפעלה מוחלטת? איך הוא לא זיהה... צניעות, צניעות. שזאת לא רחל, זאת לאה. בסדר, כן, אבל אתה יודע, קודם כל זה היה לילה. קודם כל זה היה לילה, חוץ מזה היה משחק. אפשר גם לומר, לא, אפשר לומר שהן היו דומות. הן היו דומות. יכול להיות שהיו דומות. יפת מראה ויפת תואר, ועיני לאה רכות, אבל יש להגיד שהן דומות, פשט. יכול להיות. אבל לפי מה שאני אומר, העיקר, בגלל שהמשחק היה אמור להיות משוחק עד הבוקר. זה מתאים, כאילו בלילה את לאה, בבוקר את רחל. אז היא המשיכה לשחק, והמשחק היה כל כך טוב, לא פחות מהמקור, ככה יעקב חשב.
מצליחה, כמו שאני הצלחתי להיות עשיו, כל כך אמיתי, עד שיעקב, עד שיצחק חשב שאני עשיו. אז גם אני חשבתי. אגב, רגע, קודם כל, רק הערה קטנה שהיה צריך להשלים, כמובן זה בא לידי ביטוי בבנים. רחל יש לו את יוסף, הוא אוהב את יוסף, הוא בעד יוסף, הוא תמיד עם יוסף יעקב. אבל בפועל, הוא מוכרח להודות, שיהודה גבר באחיו, שהמלכות, המלכות זה המציאות, היא נתנה לבני לאה, ליהודה, כן, לבעל תשובה. שוב, יוסף הוא הצדיק. הצדיק זה נקי, חי, כמו שיעקב אבינו לא מת, אבל בפועל, בעלי תשובה, הם הרוב, הם העיקר, והם יותר מאשר צדיקים גמורים. בסופו של דבר, כאשר התחברו שניהם, הם בעץ אחד, חזקאל, עץ אחד, אז מי יהיה יותר דומיננטי? עבדי דוד מלך עליהם, יוסף. בעל זאת אומרת שחלק עשיו הוא באמת חלק בכורה, המעשה הוא העיקר. אבל פי שהמעשה הוא מעשה, כן? בשביל מעשה צריך יגיעה, צריך עבודה קשה, והרבה יותר טוב לבן אדם, להתענג על השם. אבל זה המציאות, יעקב מודה שזה, אבל הוא עושה את זה כאילו באי רצון. הוא מברך את יעקב, את יהודה, שיהיה מלך, אבל הוא מצידו היה מעדיף את יוסף. רק הוא מודה למציאות. מודה שהמעשה הוא העיקר, שהחלק עשיו שבו הוא הבחור בסופו של דבר, יותר מהחלק המקורי שלו. וזה מסביר כמובן את יצחק. יצחק לא מתעקש, יצחק באמת רוצה שעשיו יהיה הבחור. ההתעקשות הזאת גורמת שגם בתוך יעקב, חלק עשיו, יהיה בכור. בסופו של דבר עלו בשיעים בהר ציון לשפוט את עשיו, ועשיו בעצמו הצטרף כמובן לזה, והוא בוודאי יעזור לנו לקיים את כל המצוות, לתקן את כל המציאות פרטיה, שזה החלק המקורי שלו, וזה עשיו יעשה. יעקב אז התרכז יותר ב... אין בחלק המקורי שלו וכולי. זו תמונה נראה לי מאוד בריאה להסביר את המכלול. בעצם אתה מדבר על חיי עולם הבא, אם ככה. בעולם הזה עדיין לעשיו יש אחיזה חזקה. זה בסוף העולם הזה, יכול להיות שזה בימות המשיח, זה כבר יהיה כך ש... בני נחר את עריכם וקורמיכם. אני מסביר, חידשתי שזה יהיה גם לא רק בשדות, אלא גם במצוות. יכול להיות שהם יהיו, מובן שאם יהיו בשדות, הם גם יעשו לקט שכחה ופאה, נכון? במעשרות. זה, אז יכול להיות שזה גם כל המצוות, כל מה שקשור למעשה, לבירור המציאות, יש עבודת הבירורים. הסתיימה עבודת הבירורים, אפשר לומר, לרב יש הרבה פירושים מה זה נסתיימה עבודת הבירורים. אפשר לומר שנסתיימה אצל יעקב. יהודים מעכשיו צריכים להתחיל ללמוד רק חסידות והבירורים, שהגויים יעשו בירורים. לא נסתיימה. אחת האמירות של הרב זה שבעצם עבודת הבירורים שלנו הסתיימה, אבל עבודת הבירורים של הקדוש ברוך הוא עדיין לא הסתיימה. הוא עוד צריך לעשות כמה בירורים. זה גם נכון, זה פירוש אפשרי, אבל לפי מה שאני עכשיו יוצא לי, לא חשבתי על זה מקודם, שעבודת הבירורים לא הסתיימה, אבל מבחינתנו זה כבר לא העיקר, העיקר זה עבודת הייחודים. זה הצד השני של עבודת הבירורים. Yeah. עבודת הייחודים, זה בדיוק העניין הזה. לייחד, לעשות גימטריות, לייחד הכל. אבל מישהו צריך לנהל את העולם, לא סתם לנהל, על תורה. שיעשה את זה, זה עשיו. כמובן שאנחנו נדריך אותו וזהו, זה יהיה לא מנותק מיעקב. אבל זה המון עבודה של בירור. הבירור מתאים מעכשיו לעשות בעיקר על ידי הגויים. הרי ידע טוב מאוד שהגויים עושים בירורים. הגויים, הוא האמין בעולם. העולם הזה, במדע ובזהו, העולם כבר יש פה את כל החומרה, יש בו כבר את מספיק קדמה
בשביל לעשות את הכל. כן, ולכן אתה, אנחנו, כלומר, לא צריכים להיות מודאגים. הברואים יעשו, אילו גם בלעדינו, נגיד את זה בצורה כזאת. אם אתה תיכנס טוב לעולם הייחודים, אז הבירורים יעשו כבר דרך ממילא. על ידי מי? על ידי כל העולם, על ידי המציאות הנוכרית, למה לא? מגיע להם גם כן משהו. אבל זה לא צריך להיות על ידי שתעשה מבחינתנו. זה יעשה בהדרכתנו, אפשר לומר. בהדרכתנו. אם אנחנו נהיה באמת רציניים, נהיה חסידים באמת, נהיה מקושרים באמת, אז הגויים יתחילו להבין שתפקידם לברר את כל הבירורים בשטח, במעשה, במציאות. שוב, זה יכול להיות גם בענייני חול וגם בענייני קודש. אז בעצם הגענו למהפכה הרביעית של הרב. בהחלט, בהחלט, בהחלט. שוב, אולי לפי זה צריך יותר ללמד אותם במצוות. מה כתוב? אני לא בטוח שזה מה שהרב אומר, יכול להיות שהרב רוצה ללמד אותם חסידות יותר. אבל המגמה היא מצוות, המגמה היא מצוות. כתוב שמשיח בא... הרב העמיד את זה על משהו יותר פשוט, שהגויים פשוט ידעו מה כתוב בתורה בכלל. ובאמת מתברר שהגויים מתחברים למצוות. יש הרבה קבוצות בכל העולם, הגויים פשוט מאמצים לעצמם כל מיני מצוות. כתוב לעתיד לבוא שהמשיח בא לתת הגויים 30 מצוות, ממילא יכולים להיות כל מיני מספרים, כל מיני מספרים. אני אומר גם בארץ כאן, שמה שבאמת צריך, זה הרי יש בעיה של גויים, כן? יש גויים בארץ, יש זהו, ואם אתה לא רוצה סתם לזרוק אותם לים, כן? אז החילונים חושבים שצריך לתת להם שוויון זכויות, כי גם אנחנו לא מקיימים מצוות, יודע מה, כן? אז בעצם מה ההבדל? מה אתה רוצה מהם שאתה, באמת הנבדל בהם? למה שיהיה לך זכויות יתר? רק בגלל שנולדת יהודי, זה גזענות. אם היית מקבל עליך יותר אחריות, כן? אז טוב, אבל אם לא, אז לא. אנחנו אומרים, הגויים לא חייבים בזה, אז אתה כן חייב במצוות? אני אומר, כן. אם הגויים, אני רוצה שהגויים יקיימו 7 מצוות, ושאנחנו נקיים 30 מצוות. אני חושב שרוב היהודים מסוגלים לקיים 30 מצוות. אנחנו צריכים לעשות רשימה, לחשוב איזה מצוות אנחנו קרובים אליהם. ומדינה יהודית, מלך אמיתי, הוא יעזור ליהודים. הכניס את זה לספר החוקים, שיהודי יש לו אחריות, והוא מקבל על עצמו 30 מצוות. סתם דוגמה, לקחתי מספר, כי זה מופיע בחזה. אז ההבדל בין יהודי ואזרח לגר, תושב, אזרח הוא זה שמקבל עליו 30 מצוות, הוא יהודי, יש לו אחריות, ולא הגר די לו ב7 מצוות. כמובן שאחרי שהגר כבר ייכנס, הגר תושב זה לא, זה רק לדור אחד, הילדים שלו לדעתי כבר לומדים בחדר. לילדים שלו כבר יהיה קל מאוד לקיים את 30 מצוות. אבל אז היהודים כבר יקבלו עליהם 60 מצוות. וכן על זה הדרך. כל הזמן, כולם נמצאים בתנועה. וכאשר אתה בתנועה, אז יש גם שוויון, כמו שכולם נוסעים באונייה. אלה נמצאים בסיפון הקדמי ואלה בסיפון האחורי. לא משנה, כולם נוסעים. לכן לא ירגישו את ההבדלים. מה שאתה אומר, הדברים האלה בעצם מחזירים לאיזושהי אמירה מאוד יפה של הרב באיזושהי התוועדות, שכשהוא, אברהם אבינו הולך לעקוד את יצחק, אז הוא אומר לישמעאל ולאליעזר, אתם תשבו פה עם החמור. ויש הרבה פרשנות שהם העם שמשול לחמור, והם העם רק של החומר ואני לא רוצה אותם, אבל הרב בא וחידש ואמר, לא, זה לא שאני לא רוצה אתכם, אתם תשבו פה, תלמדו, תתפתחו, תחכימו, תתפתחו מהמקום שאתם נמצאים בו, ויש לכם עתיד גם כן להגיע יום אחד למעלה. אפשר להוסיף ששורש החומר גבוה משורש האורות, והצורה, לא?
שורש הכלים גבוה משורש האורות. כן, נקבה תסובב. גם כן כל יחס כמו בעלי תשובה, לצדיקים גמורים. אדם לא הולך לעשות את עצמו בעל תשובה. אדם מצידו, אני רוצה להיות צדיק. אבל אני מודע לכך שיש חומר, ובעלי תשובה, הם נמצאים בתוך החומר, ואם הם יצליחו לקדש את החומר, ולעשות משהו עם החומר, יכול להיות שהם יגיעו למדרגה יותר גבוהה ממני. אני מקבל את זה, כן? אבל זה לא פחיתות כבוד בשבילי. שאנשי החומר, ואולי אפילו בני עשיו בעצמם, יעלו יותר גבוה מאשר בני יעקב לעתיד לבוא. אבל העיקר הוא שנהיה מחוברים. הם לא יכולים לבד. החומר לבד לא יכול. החומר לבד לא יכול. הצורה יכולה להדריך גם את החומר, אבל לא להפך. החומר, לעתיד לבוא, החומר יפרנס את הנשמה, כתוב, הגוף יפרנס את הנשמה. העולם הזה, הנשמה, עד סוף התהליך, הנשמה צריכה לפרנס את הגוף. יש איזושהי סוגיה שעשיו הרי רצה להתחתן עם דינה. כן, ויעקב היה צריך לתת לו, כאילו. בדיוק, הוא עשה טעות שלא נתן לו, כי אז... ככה זה בחזל, נכון מאוד, ככה זה בחזל. כן. אז עכשיו נגזר שאנחנו צריכים לחפות עוד קצת זמן, עד שיהיה את החיבור הזה בין המה לבן. כן, נכון מאוד. הייתה יכולה להיות ההתקללות הזאת כבר אז. זאת אומרת, אנחנו לא צריכים לפחד מהבן, מהבהמה. זאת אומרת, דווקא ההתחברות איתה, כמו שהיה בין רבקה ליצחק, היא הביאה עלייה מאוד גדולה. רבקה היא מאוד קשורה למצוות. לפי זה, יצחק הוא שייך לתורה, רבקה מצוות, כי היא שייכת לבתואל, זהו, כן, הרב אמר רמז מאוד יפה, שרבקה זה הנקודה האמצעית של תרייג. כן. רבקה זה הנקודה האמצעית של תרייג. זה אומר שהיא מבינה בעשיו. לכן היא אומרת ליעקב, אבל עשיו הוא לא עשיו, כמו שאמרתי קודם. אי אפשר לסמוך עליו במצוות, הוא התנתק לגמרי מתורה, מאברהם, ולכן גם אי אפשר לסמוך עליו במצוות. לכן אתה חייב להיות עשיו. ורבקה עושה את יעקב עשיו, כן? היא מלמדת את יעקב להיות עשיו, אבל ידוע שרשי אומר בסוף פרשת תולדות, כן, וישלח יצחק את יעקב אל לבן, אחי רבקה, אם יעקב ועשיו. אומר רשי, איני יודע מה מלמדנו, כן? רק כתוב כל הזמן, כתוב שיהיה אם יעקב ועשיו. מה זה צריך להיות? פתאום אומרים לי, כשיצחק שולח את יעקב לחרן, אז מספרים לנו פתאום שרבקה היא אם יעקב ועשיו. אז אמרתי בדרך אפשר, דבר מאוד פשוט, אנחנו כל הזמן יודעים שרבקה שלחה את יעקב כדי להציל אותו עשיו, אבל זה לא בדיוק ככה, רבקה באה מעשיו, זאת אומרת משורש מבתואל, אני מבינה בעשיו, היא עשתה אותו עשיו, ואחר כך שולחים אותו, לשם, למקום של, כן, ששם הוא צריך גם להיות עשיו, לדעת להסתדר במציאות. אבל, יחד עם זה, היא פתאום עכשיו מאמצת את עשיו. יעקב הולך רחוק, ומי שנשאר בבית זה עשיו. כמובן שרבקה מפנקת אותו, ומפייסת אותו, והיא מראה לו כמה שהיא אוהבת אותו, את עשיו. אפילו יעקב כבר לא זכה לראות את רבקה, אבל עשיו יפה מאוד. בקבורה שלה אז כתוב, אז רק עשיו היה, לא יעקב. כן? בקיצור, עשיו, עכשיו משקיעים בעשיו. כאשר התורה מספרת לנו על יעקב בחרן, צריכים לא לשכוח, יעקב, כן? זה לא כל כך פשוט, אם נאמר משהו לפרשת השבוע הבא, כשיעקב חוזר. אז כן, אז עשיו בא לקראתו. לאיפה אתה חושב לחזור? 22 שנה לא היית כאן, אני בינתיים הייתי בשטח, הייתי זה, מה אתה עכשיו בא? אתה חושב שאתה תיכנס ככה יפה לבית אבא ונכסיו וכו' וכו'? כן, מה, אני כאן עבדתי, ניהלתי את כל הבית, כן? זה לא כל כך פשוט, כן? אז יעקב צריך הרבה מאמצים לפייס את עשיו, אבל לא, אני לא בא
לנשל אותך בשום מקום, אדרבה, אני נותן לך חלק גדול מהדברים שלי, אתה בעצמך יכול להיות זהו רועה צאן, אני לא בא, לא בא על חשבונך. בסופו של דבר, עשיו בעצמו מחליט שטוב לו יותר, מתאים לו יותר ללכת לסעיר, היה רכושם רב, אבל יעקב מצידו דואג שעשיו לא יחשוב שהוא בא לנשל אותו מהמעמד שלו, שהוא קנה אותו ב-22 שנה האחרונות, בית אבא ואימא. הכוונה הראשונית של עשיו לא הייתה כזאת מפויסת. זאת אומרת, אם זה היה תלוי רק ברצון שלו, למרות כל הפיוס שהוא עבד, שהוא עבר בבית על ידי רבקה, יכול להיות שהוא היה הורג את יעקב אם רק היה מתאפשר לו. יכול להיות, אבל יכול להיות גם שהוא היה מסתפק בכך. יעקב יזוז הצידה לאיזה מקום. זאת אומרת שהוא לא ידרוש את הבכורה שלו, לא יחזור לבית, ומילא גם יזכיר שבעצם הוא הבכור, או שהוא המבורך, וכו' וכו', אלא שישכח מזה. וכמו שהסתדרת עד עכשיו, אז גם עכשיו הסתדר לך בצד, תמצא לך איזה משהו מחוץ. באופן כזה אני יכול לא להרוג אותך, אבל אם אתה תקש לממש את הבכורה והברכה, אז כן, אז יכול להיות שאתה צודק שהוא, כן, הוא לא מפויס. יעקב עושה את הכל כדי להסביר לו שאני לא בא לנשל אותך. אני לא בא להזכיר לך את הבכורה ואת הברכות, להפך. מצידי, אני מוכן לחכות להרבה זמן, לסוף הימים. אתה בעל הבית, ואני מתנהג איתך כמורכור, מה שתגיד. אני נותן לך מתנות, ואתה יכול בעצמך לעצב את החלוקה בינינו. אני לא בא לגרש, ובטח לא להשתלט. כן? אפילו לא להיות שותף שווה ערך, אני מוכן להיות הזוטר. ככה נראה לי על דרך הפשט. הסבלנות של יעקב מול הרצון של סב להגיע כבר לאיזשהו עימות, שהוא מזמן אותו לבוא לסעיר, הוא רצה שזה יקרה עכשיו. מה שאנחנו צופים שיקרה באחרית הימים, בעצם סב היה חפץ מאוד לסגור את החשבון באותו זמן, בלי לחכות. נכון, ויכול להיות שבעצם עשיו זה אומר לו, אתה יודע מה, עד עכשיו אני הייתי בסעיר גם. אתה בסעיר, ואני אחזור לחברון, משהו כזה. אז איך שלא יהיה, יעקב אומר לו, תשמע, אני לא בא לנשל אותך, אני לא בא לדרוש זכויות. להפך, אני מתנהג כאילו באופן טבעי. הבחור, אתה בא לבית, ואני אורח. שנותן מתנות, מקבל את המלכות שלך, וכו' וכו'. אם ישנה ברכות ובחורה, זה יתממש ימים רחוקים, וכו' וכו'. וזה עוד פעם היחס הכללי, גם בגלות וכו'. אני לא דוחק את השעה. כך יעקב אומר, האם הוא היה צודק או שהיה צריך יותר? חזל לא כל כך אהבו זה שהוא קרא 7 פעמים לפני עשיו, אבל אנחנו, יש לנו מה ללמוד מאבינו יעקב, ובטח זה השפיע על ההיסטוריה גם, ואולי כבר הזמן לעלות מזה. כן, בכל אופן, עשיו לא נרגע בעצם עד הנשימה האחרונה שלו. ברגע שהוא הגיע לאותו רגע שהוא רצה להשתתף בקבורה של יעקב, של אז אחריתו הייתה מוות ביד נכד. בסדר, אבל עובדה שהם מתו ביחד, נקברו ביחד, ראשו של עשיו במערת המכפלה. זה אומר משהו על איזה שוויון, משהו כזה. אבל המלכים אשר מלכו בארץ אדום, לפני מלוך מלך, לבני ישראל, כן? ולכן מבחינת המלכות, המציאות בשטח, אז עשיו מפותח הרבה יותר לפני יעקב, ועם ישראל, רק אחרי שכבר כל הגויים היו להם מלכויות, רק אז הוא חושב, אולי אשים עליי מלך, ככל הגויים אשר סביב אותי, נלמד ממלכות, מהגויים, וגם המדינה היום, אומרת, בסדר, יש לנו מדינה, יופי, למה שלא יהיה לנו מדינה ככל המדינות? כן, אבל כדי לעשות משהו אחר, או שונה, או יותר, וזה צריך
בשביל זה צריך לפתוח את הפרשה, ולראות איך עושים מדינה, בתור מחשבה ראשונה זה נכון, לא רקע, אבל אם אתה רוצה שזה יאריך ימים, שזה יהיה משמעותי, שזה יהפוך להיות גאולה שלמה, אתה צריך לעשות את זה לא ככל הגויים, אלא למדינה שספר התורה נמצא על הלב שלה, כן? לביל תירום לבבו מאחיו, אולי זה עיקר ההבדל בין מדינה יהודית וגויים, שאצל הגויים לא שייך שהמעמד השלטוני לא יסתרר על העם הפשוט, ונוצר תמיד ניכור בין השכבה השלטת לבין העם, כמו שרואים את זה על כל צעד ושעל, לכן יש תמיד איזה מתח, אבל אצלנו המלך ספר התורה ליבו, אותו ספר תורה שהעם, זה גם מחייב את המלך, ולכן אין באמת הסתררות, יש באמת שוויון אמיתי בין המלך והעם, המלך מרומם את העם, והעם אוהב באמת את המלך, וכל המתחים של המדינה, המדינה בכלל, והמדינה המודרנית, כולל המדינה המודרנית, יכולים להתפוגג, אז המלכות יכולה להפוך למדינה, אבל אנחנו מתעקשים שאנחנו לא יודעים שום דבר על מלכות, שהגויים לא יודעים, אנחנו רוצים להיות רק מדינה חילונית דמוקרטית, אז לא פלא שהגויים באים אלינו בטענות, כי הם לא מאמינים לנו. בשביל זה הקמתם מדינה יהודית ולהיות מדינה. כן? אתם משעממים אותנו. במידה ש... ואם כן, אז אנחנו לא נעזוב אתכם עד שאתם תשמרו על כל הכללים, ותעשו את קודם כל מדינת כל אזרחיה. כן? ככה נראית מדינה מודרנית. המדינה לא יודעת לחלק בין האזרחים שלה, כי אין לה מטרה. המדינה היא בשביל להיות. בשביל לחלק את ההוגה. וזאת בדיוק הבעיה במדינה שלנו, שאנחנו לא מוכנים לנסות לעצב מתוכנו תורת מדינה, בסופו של דבר גם תועיל הגויים. אנחנו מתפשים שאנחנו לא יודעים. עכשיו, מי צריך לעשות את זה? החילונים? הדתיים צריכים לעשות את זה. שוב, לא החרדים, כי החרדים הם עוד לא נכנסו למדינה. בשבילם המדינה היא סתם עוד איזה פריץ אחד, כן? אבל הדתיים לאומיים שמקדשים את המדינה, אז למה הם לא לוקחים אחריות על המדינה? למה הם לא אומרים, כן, מדינה טוב מאוד, קדוש מאוד, אבל זה רק רקע. מדינה יהודית ראויה לשמה. מדינה כיום מוכרחים להודות שיהודית היא לא. יש לה כמה אלמנטים חשובים, אבל זה ממש לא מספיק. השפה, שהיום השביעי זה שבת, זה דברים חשובים. או ששם ישראל נקרא עליה, זה דבר חשוב מאוד, אבל זה לא מספיק. צריך משפט עברי, צריך תרבות עברית. אין את זה במדינה. המדינה לא יודעת איך לעשות את זה, אבל הבעיה היא שהדתיים לאומיים לא מספרים, הם לא לעצמם, שיש בכלל חיה כזאת, שקוראים לה מדינה יהודית. יכול להיות שהם פשוט מתרפסים בעיני המדינה ולא... מתרפסים, אבל הם לא עושים להם חיים קלים. כי המדינה לא די מטרטרת אותם, את הדתיים לאומיים. היא משפילה אותם, אשפל וחזור, והם חוזרים כל פעם על הברכיים. ילד הקפות של ה... כן. ילד הקפות, אבל זה, אני מקווה שיום אחד בעיר, הם יתפסו את עצמם ויגידו, המדינה זה אנחנו. כמו של דבר, אנחנו לכתחילה, אנחנו, יש לנו בראש תמונה של מדינה יהודית, ראויה לשמה. אנחנו מוכנים לקחת עליה אחריות. אני חושב שיהיה להם רוב. בסופו של דבר, רוב היהודים שבאו לכאן, הם לא באו לכאן בשביל עוד מדינה חילונית דמוקרטית. יש כאלה מספיק. כן? הם באו לכאן בתוך איזו אמונה פנימית שיש משהו אחר. אפילו הרצל, שהיה הבור ועם הארץ, הוא ניסה לצייר מדינה אחרת. ובן הוא, זה יצא לו מדי דומה לאוסטריה של זמנו. אבל הוא רצה, הוא האמין שיש דבר כזה. אבל יהודי שלומד תורה, הוא צריך לחשוב, לשאול את עצמו, מה, אני שואל אותך, מה היית עושה אם היית ראש הממשלה? שאלה, כל יהודי צריך לשאול את עצמו את השאלה הזו. האם היית עושה כמו ביבי רק קצת אחרת, טיפה יותר ימנית, טיפה יותר זה, מה היית עושה? עכשיו ברצינות על השאלה הזו. ותלמד את פרשת המלך, תלמד את הלכות מלכים,
לחדש חידושים גם, מותר לחדש חידושים, עד הרבה. התורה לא אמרה לנו את כל הפרטים, כדי שהמלך שיש לו ספר תורה על הלב, הוא יקבל השראה, כל שבוע הוא יחדש חידושים ממלכתיים, איך לתקן את המדינה באופן שכולם מלכותי ברצון קיבלו עליהם. כן? אז יוצא מהדברים שלך שאתה אופטימי לגבי הסיכוי שהדתיים הלאומיים יוכלו לעשות את המהפך הזה. הם צריכים לעשות מהפך בתוך עצמם, קודם כל. אבל יכול להיות שבכלל כל המדינה, כל המבנה של המדינה צריך קודם כל להתפרק לגמרי כדי... למה קודם כל? לא צריך שום סיכוי דמים. הולך ומתרחק, זה הולך ומתרחק. איך מחזירים את זה למשהו שהוא יותר בריא? זהו, תראה, יש סיכוי שהמערכת בעצמה תעשה תשובה, תתעשת ותגיד, למה שאני לא אהיה... אמיר יתגייר גיור כהלכה. אבל הסיכוי לזה הוא קלוש מאוד, כפי שאתה אומר. המערכת, הדינמיקה שלה היא בדיוק הפוכה. כן? אבל, אם יקום חוג בישראל, כן? שידבר בפה מלא על מדינה יהודית לחטילית, יצייר אותה, ייתן לה לפחות את המתווה הראשוני שלה, באופן שמוצא חן, באופן שזה באמת נראה משהו אחר, אבל מעניין. יכול להיות שאז גם המערכת תגיד, רגע, אם כן, למה שלא אנחנו בעצמנו, אני בעצמי, אבל גם אם לא, מספיק שהדבר הזה יישא חן בעיני הציבור, וככה זה יצבור רוב, יכול להיות שבבחירות, יכול להיות שאם היום תבוא מפלגה, היא תגיד, אנחנו בעד, תודה רבה, היא תגיד, אנחנו בעד מדינה יהודית, יש לנו תמונה של מדינה יהודית, והרי לפניכם. כן? אני מראה למה זה יהודי, ולמה זה יותר טוב ויותר כיפי. ייתכן, שבמשך 2-3 בחירות, יגיעו לרוב. מה שאנחנו כבר מכירים את כל האפשרויות, אנחנו מכירים את הימין, מכירים את השמאל, מכירים את הגבולות שלהם, את האפשרויות שלהם, בקיצור, את כל הדרק הזה הקיים, אנחנו מכירים כבר. אבל הדתיים עוד לא ניסו את כוחם. עכשיו, אבל הם אומרים לנו, מה, אתה רוצה שגפני ודרי, הם יהיו ראשי ממשלה? לא רוצה. הם סקטוריאליים, הם בעצם לא מבינים מה זה מדינה. הם עסוקים בעניינים שלהם, באתרה ליושנה, ובשטריימל של אגודת ישראל, ובזה פשוט שטיבל שלהם. בשבילם המדינה זה בעצם שטיבל. אבל הדתיים לאומיים, אנשים מכובדים, רציניים, אפשר לסמוך עליהם. אבל הם אף פעם לא אמרו שיש להם מדינה בראש. פשוט הם לא אמרו. הם חושבים שזה סתירה. ברגע שאני אגיד שיש מדינה יהודית, וזאת לא זאת, אז אני ממיר את דתי. כל הזמן קידשתי את המערכת. ופתאום אני בטען שהיא גוי. אני רוצה משהו אחר, אז כאילו עוד פעם נהייתי כאילו חרדי. אבל זה לא נכון, זה שקר. המצב הקיים הוא קדוש קדוש קדוש. אבל רק במובן של רקע. הוא קדוש, בגלל שרק על גביו אפשר להקים מדינה יהודית. זאת אומרת, על העובדה שיש ריבונות, הריבונות היא עובדה קיימת, היא יהודית, עד ישראל תקיפה, ויש ריבונות יהודית. וזה קדוש, בגלל לא בגלל מה שיש, בגלל מה שזה מחייב או מאפשר. בגלל שיש מדינה ציונית, מדינה נוכחית, אפשר לדבר באמת על מדינה יהודית. זה ריאלי, זה נהפך להיות ריאלי. המצווה להעמיד מלך, ופוש הדבר, מדינה יהודית, רק כשתבוא ואמרת, רק כאשר באת אל הארץ, הקמת שם ריבונות יהודית, יש לך רוב בארץ, ריבונות בארץ, עכשיו הזמן, רק עכשיו, להקים מדינה אחרת זה שבועות, זה לא ריאלי וזה מסוכן. אבל בארץ זה ריאלי מאוד, התורה לא רוצה מאיתנו שום דבר לא ריאלי, המצווה קיימת ועומדת, וזו מצווה ראשונה לכל מצוות הציבור, ולא פלא שזה מפתח לכל המצוות, בלי זה אל תתפלא שאתה לא מצליח בשום מאבק יהודי, אם זה מסתבר שהכל ילך חלק, ברגע שיש הבנה שאנחנו הולכים על מדינה יהודית, יש חיה כזאת, אנחנו אנשים מוכרים ומוכנים לקחת את זה על אחריותנו, כן? ומתברר שיש לזה אהדה בעם, בציבור הרחב, אני לא מדבר על התקשורת הקיימת, אבל על הציבור הרחב, אז זה ירוץ.
יכול להתחיל לרוץ. בפעם הראשונה שהעם שלנו ביקש מלך, אז הנביא של אותה תקופה לא בדיוק התלהב, ובאמת המלכות של שאול המלך לא הייתה איזו הצלחה מסחררת, כי אולי ביקשו את זה בצורה לא מתוקנת. והשאלה אם ב-3,100 שנה שעברו מאז שאול המלך ועד היום, אם אנחנו יודעים לבקש היום את המלוכה בצורה מתוקנת. אם לא עכשיו, אז מתי? הרי ברור שאפילו אז, אם היו עוברים עוד 20 שנה, והיה בת דוד, זה כבר היה בשל. זה כמו שילדה רוצה להתחתן. היא רק בת 17, והיא רוצה להתחתן. אז ההורים שלו אמר, מה קרה? אנחנו לא מספיק טובים בשבילך. את רצה, ובכלל, את מי את מצאת? היא מצאת משהו רציני? זה לא רציני. ברור שאני מתנגד, ואני לא מוכן, ואני גם לא בטוח שבאמת הרצון שלהם היה בשל. לפעמים אנשים רוצים מלך, לשחק עם מלך. כן. או שמדינות גויות משחקות במלך, כאילו ההדר של המלכות, הפוזות, אבל לא באמת, את עוד לא בשאלה באמת להתחתן. תקיע עוד שנה, שנתיים, ואנחנו נרקוד. שמואל רקד יפה מאוד במלאכה של שאול, כן? רק מה, הוא התאכזב, כי הוא ראה שמה שהוא חשב בהתחלה זה ימש את עצמו, ואולי בגלל זה. אולי בגלל ששמואל התנגד, לכן המלכות של שאול לא הצליחה כל כך, אבל בסופו של דבר הוא עצמו משך את דוד, אבל הוא כבר היה זקן, אי אפשר היה כבר, הוא כבר לא היה יכול לקחת חלק, הוא עשה את זה בצנעה ובזהו, אבל בשבילנו לא שייך לדבר על יהדות בלי דוד. כן? אי אפשר לדבר על זה, ואגב זה שייך לתשובה, כן? דוד הוא בעל תשובה, ושהצדיק ימשך את הבעל תשובה, ויבין שהבעלי תשובה, ובאלה גם כל החילונים, שבעצם בעלי תשובה, פוטנציאליים. אגב, אני רק אסיים בוורט אחד, שתמיד אני אמרתי גם לעודד, תמיד אמרתי את זה לא פעם. אני שואל את עצמי, אני גדלתי בבית, אומנם שונה קצת, אבל חרדי, אז אני אומר לעצמי, רגע, מה פתאום, במה זכיתי? שנולדתי בבית דתי, ולמה, מה הוא השם שהוא גדל בבית חילוני לגמרי? מה אני עונה לעצמי לשאלה הזאת? התשובה היא, לא נעימה, אבל אמיתית. השם יודע שאם אני הייתי נולד חילוני, אף פעם לא הייתי עושה תשובה. אבל הוא, השם יודע שהוא כן יעשה תשובה. זה יותר מעניין, לכן הוא שם אותו במקום זה, בגלל שבסופו של דבר, לפי האופי שלו, לפי הכוח שלו, יש לו חיל היתר, והוא יעשה תשובה. לא יוריכם. אז הוא שם אותי במקום מוגן יותר, וכביכול קר. אני מאמין בכל לב בבורט הזה. אגב, אמרתי את זה פעם לכמה וכמה אנשים, ונראה לי שזה יתקבל, אני באמת מאמין בזה. זה אמירה חשובה מאוד. בשביל אדם חילוני, כן? אם אתה באמת מאמין בזה, אתה צריך באמת להאמין בזה, ולכן אתה צריך שיהיה לך קצת ביט לחילוני, מה לעשות? אז אתה פעם אמרת, אתה כתבת פעם באיזושהי הזדמנות, שאתה מרגיש שאתה איזה סוג של החמצה, שלא מימשת את עצמך אולי כמו שהיית יכול, זאת אומרת, אולי מה שהיה חסר זה המדרגה הזאת של הבעל תשובה, האמת היא שצריך לדעת שכל החלוקה הזאת של צדיק לבעל תשובה זה חלוקה מאוד מאוד ברורה. זה רב צדוק אומר שזה שני ארכיטיפים, זה שני סוגי נפשות לגמרי. אבל בסוף הם התחברו. המשיח בא להשיב את הצדיקים בתשובה. עכשיו, להשיב את הרשעים בתשובה, שיהיו צדיקים, זה יותר קל. בעובדה שיש. יש הרבה בעלי תשובה שעושים תשובה, והם לפחות נראים כמו צדיקים גבורים. זה יכול להיות באמת שהם בטעות בעלי תשובה, הם בעצם צדיקים. כן? מצד שני, להשיב את הצדיקים בתשובה, דבר מאוד קשה. אומרים לך, אתה צדיק, לא סתם שאתה חושב שאתה צדיק, אתה באמת צדיק. אבל עד שלא תעשה תשובה, עד שלא תהיה בעל תשובה, אתה עבוד, אתה בעצם מסוכן מאוד. כי מה קורה לצדיק? הצדיק פעם אחת הוא חייב להיכשל, נכון?
כל העניין של צדיק זה שהוא תמיד צדיק. כן? צדיק זה אחד שהוא תמיד צדיק. אם הצדיק פעם נכשל, אז הוא מרגיש עבוד לגמרי, הוא מרגיש שעולמו חרב עליו. ואז מה הוא יעשה עם עצמו? הוא מתחיל להצטדק. ואז הוא מצב מסוכן מאוד, כמו שקרה לשאול. שאול היה רגיל להיות צדיק, כבן שנה שלא טעם טעם חטא, חז"ל אומרים. אבל הוא לא יכול היה להסתדר עם, עם הנפילות שלו. אז הוא התחיל ככה, כן? ולכן זה מסוכן. לכן הצדיק צריך ללמוד שהוא בעל תשובה, להבין שכל הצדקות שלו, על דרך שאמרתי, לא בגלל המעלה הגדולה שלו, להפך היא רחמנות של הקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא רחם עליו ועשה אותו צדיק, גידל אותו צדיק, אבל אתה צריך לדעת שאתה בכל רגע ורגע עלול למפול, ולכן, ואתה תהיה בשפלות, אתה עומד בשפלות לפני השם, וכאשר תיפול, תצליח לגלות את הבעל תשובה, לממש את הבעל תשובה שלך, ממילא, כל מקום שכתוב בתורה צדיק, או בתנ"ך או בחז"ל, שכתוב רק צדיק, אז זה כולל את עמך כולם צדיקים, הכוונה צדיק שהוא גם בעל תשובה, בעל תשובה שהוא גם צדיק. רק כשיש פסוקים שמחלקים ביניהם, כמו שלום שלום לרחוק ולקרוב, או אור זרוע לצדיק ולישרי לב שמחה, שם מדברים על טיפוס, על הארכיטיפ של צדיק, ולא הכל לאורה, חז"ל אומרים, ולא הכל לשמחה, צדיקים לאורה וישרים לשמחה. ישרים זה, זה, זה בעלי תשובה. מוכרח, אפילו פושעי ישראל כתוב באיזה מקום, ישרים. למה? תראה, כי צדיק הוא צדיק תמיד, אבל לצדיק יש שלושה היפוכים. מה זה ההפך מצדיק? מי זה הבן זוג של הצדיק? יש שלושה. חז"ל, תגידו אתם, מה הבן זוג של הצדיק? הרשע. צדיק ורשע, אחד. אבל יש עוד. בעל תשובה. צדיק ובעל תשובה, ומה עוד? צדיק וחסיד. יש צדיקים, יש חסידים. אז מה זאת אומרת? שהצדיק הוא תמיד צדיק. אבל הבן זוג שלו יש לו תחנות. התחלה הוא רשע. אחר כך הוא בעל תשובה. אחר כך הוא חסיד, הוא לא נהיה צדיק, באמת, הוא נהיה חסיד. זה רשע, רשע זה אחד שהולך בשרירות ליבו, נכון? חסיד הוא גם הולך בשרירות ליבו. רשע זה אחד שמאמין לעצמו, ברשות ליבו, זאת אומרת, הוא מאמין שיש השם בקרבו, נגיד את זה בצורה כזאת, או שהוא חושב שאני השם, אם ליבי אומר לי כאן, למה שאני אבטר על זה? צדיק זה אחד... הצדיק זה אחד שאומר לעצמו, מה זה חשוב מה שאני אומר, מה שאני רוצה? חשוב מה שהשם רוצה. אתה יודע מה, במידה מסוימת, מה שאני רוצה, מה שהשם רוצה, זה הפוך. השם לנגדי תמיד. השם הוא תמיד נגדי. אבל אני מספיק חכם, כדי להבין, לא, לא, אני לא מסתכסך עם השם. השם יותר גדול, יותר חכם, יותר צדיק. לכן, אף על פי שהצמצום כפשוטו, שהשם שם ואני כאן, אבל אני מספיק חכם כדי להתיישר איתו. זה המנטליות של הצדיק. אבל הבעל תשובה זה אחד שאומר, רגע, השם שם ולא כאן? כן? אז מי ברא את הכאן? מה זה? ברור שהשם נמצא גם כאן, איפה כאן? בתוכי, נכון? אם אני רוצה משהו, הסימן שזה, זהו זה. אז הוא הולך בשרירות ליבו. שאלה אם באמת זה מה שאתה רוצה. כן? יכול להיות שאתה לא רוצה את זה, רק שמעתי את זה ברדיו. כן? אז לכן, במשך הזמן, פתאום הוא רואה שהוא מגיע למקום לא טוב. שוב, כיוון שהוא מחפש בתוך עצמו, הוא נהיה בעל תשובה. הוא מבין שהוא, עם כל הכבוד, אתה הגעת למקום לא טוב, צריך להודות לזה. ואז הוא נהיה בעל תשובה, ואז בסוף הוא נהיה חסיד. חסיד גם הולך בשרירות ליבו. שרירות ליבו הטוב. הוא לא עושה רק מה שכתוב. הוא עושה מה שליבו אומר לו. אבל זה כבר שרירות ליבו הטוב. אבל אם כן, זה אותו בן אדם, זה אותו טיפוס. רשע. הבעל תשובה והחסיד זה אותו אחד, לא הצדיק, הוא תמיד צדיק. אבל הצדיק צריך להבין שיש בעל תשובה וזה משהו אחר, ותיקון העולם שגם הוא יהיה בעל תשובה. כמובן שהרשע, לא צריך לחשוב, אני רוצה להיות צדיק. אני רוצה להצדיק את מעשה, אני רוצה לעשות דברים נכונים. אני מאמין שזה נמצא בתוכי, אבל זה גם אובייקטיבי, זה לא רק סובייקטיבי, זה... יש גם... אז לכן אני צריך להיות בטל הצדיק,
אבל גם הצדיק צריך להיות בטל לבעל תשובה, וזה חידוש יותר גדול. רק המשיח יכול לעשות שהצדיקים יהיו בעלי תשובה. הרב בעצם ניסח את זה בפורמולה של בעלי תשובה השתלטו על המדינה. נכון מאוד. זה שמי שהשתלט על העסק באמת, או מסוגל להשתלט על העסק, ולייצר תולדה גם, זה רק בעלי תשובה. בואו נסיים במילים, לא, אני חושב שכדאי לסיים, נשאיר לשבוע הבא משהו. רגע, אני רק אגיד מילה אחת, שדוד, זה לא במקרה. ורק אגיד דבר אחד, הישועה לא תבוא, לא חרדים. כן. אני רק אומר את המשפט הזה. דוד, זה לא במקרה שדוד הוא המלך, הוא הבעל תשובה, כימולה של תשובה, והוא החסיד. סימן שזה אותו דבר. מלכות זה מה שייך לבעלי תשובה, שייך לחסידות, שייך לתשובה. זהו, אני אמרתי. רגע, יש פה בקשה של המנהל פה, של כל העסק של אלעזר, הוא רוצה שתקשור את כל הדיון הזה שעכשיו היה פה לפרשה. איך כל הנושא הזה של צדיק בעל תשובה, רצון במלכות מתוקנת, איך זה מתקשר עם הפרשה שלנו? אפשר למצוא הקשר לכל דבר לכל דבר. זה היה אבות מאוד יפה, כן, אבל פשוט באמת, לא, באיזשהו שלב זה נאבד מהפרשה. דיברנו על הפרשה. הפרשה זה יהודה. יהודה ובני לאה זה שבט המלכות, ויוסף הוא החביב, אני רוצה להיות צדיק, אבל אני נאלץ, או אני לא יכול להזניח את המציאות, את העולם הזה, את הגויים, אני חייב לדעת לפעול בשטח, לא פחות עשיו, והאישה המיועדת לעשיו, או לעשיו שבי זאת לאה, הבחור שלה זה יהודה, הוא בעל תשובה, כמו שנראה בפרשת וישב, כן? צדיק הוא לא, אבל הוא בעל תשובה, הוא כן. והוא העיקר, ואני יעקב, אף על פי שאני אוהב את רחל, אבל אני בכל זאת מבין שיהודה הוא העיקר, במובן של השטח, של המציאות, של המלכות, יוסף הוא רק באיזשהו מקום, הוא מכין, הוא משפיע על המלכות, כן? אבל המלכות בעצמה זה דווקא יהודה, זה דווקא בעל תשובה, והצדיקים הדתיים, הם יהיו המשפיעים העיקריים, הם יהיו שבט לוי, התורה כותבים על שבט, על ידי הכהנים הלוויים, הם המשפיעים העיקריים, הם השומרים של כל המדינה, והם המלמדים תורה, אבל מי המלכות בעצמה? המלכות בעצמה זה לא, זה הבעלי תשובה. המלך צריך להיות אחד מהעמך, אחד מהשטח. אין מלך ולא עמך, אני מסביר. כן, עמך זה העם הפשוט. המלך צריך להרגיש את מה העם מסוגל, ומה לא מסוגל, מה לעשות קודם, מה לעשות אחר כך, וכך אפשר לזמן קצר לייהד את כל המדינה, רצון. בכפייה, יש כפייה. בניגוד למשיח הראשון, שהיה משה רבנו שפרש מהאישה, אז הרב אומר לנו שהמשיח השם... זה נכון מאוד. המלך יהיה חלק מהמציאות. המלך ירגיש את המציאות. במה הוא ירגיש? כל מלכות זה כפייה. השאלה, על מה אני כופה? אני יכול לכפות עם טנקים. אני יכול לתקן תקנות, אני רואה שהעם קרוב נגיד לשבת, אז אני עובד על שבת, העם מוכן לעשות את כל הערים למיד רחוב, אבל שיהיה בכבישים הבין עירוניים, שיהיה איזה נסיעות, בסדר. ככה אני, זה הכפייה של המלך, המלך פשוט כופה את מה שרוצים, בעצם רוצים. כמובן צריך קצת כפייה, כי תמיד יש אנשים שיתגדו, אבל אם הרוב רוצה, אבל שוב, הספר תורה ליבי בשלימות, אני לא מבטר על שום עוד מהתפעה, אבל מה לעשות קודם, מה לעשות אחר כך, בשביל זה צריך מלך. המלך הוא בעצם הנציג של ההמון. כן? מה הוא אומרים מסוגל, ומה הוא לא מסוגל, כמה, מתי. בשביל זה צריך מלך. כי המשפטים הם וולנטריים. תורה קיבלנו ברצון, אבל המלך, הוא יכול להעביר את זה. המוקדם ומאוחר, ולעשות, להפעיל את זה בשטח. צריך קצת כפייה, אבל קצת ממש, ממש קצת. היום יש הרבה יותר כפייה מאשר במדינה יהודית. במדינה יהודית,
לא יצטרכו כמעט פייה, זה הכל רצון. יש הדדיות, בעצם העם רוצה מלך, אבל אין מלך בלי עם. נכון, נכון. העם רוצה מלך, ברגע שבאמת עמוד על הפרק, הנושא יבשיל, נושא של מדינת יהודי, יהודית יהיה מוכר ומובן, אז ברור לי שיהיה לו רוב. אמן, אמן. עובדים על זה. חיים. חיים, חיים.